כך ביבשה ובים, זיהום הים במפרץ אילת הגיע לממדים מדאיגים, ואתמול ביום הניקיון הבינלאומי יצאו עשרות צוללנים לנקות את קרקעית הים. הפסולת שהוצאה מזהמת את הים ופוגעת קשה באלמוגים המיוחדים שבמפרץ אילת. כתבתנו יפעת עמיאל. בקבוקים, צלחות, אלפי פחיות וגם סירים, 3.5 טונות של פסולת יצאו אתמול מקרקעית הים האדום, שהפך במשך השנים שחור משחור. היו שלטים שאנשים פשוט זרקו ונפטרו מהם במים. כל שלט כזה, כל כוס כזאת, כל שקית ניילון. אחר כך מוציאים צבים מתים מהמים ומוצאים את זה בתוך המעיים שלה, ועושה להם חסימת מעיים. במבצע הניקיון השתתפו עשרות צוללנים מתנדבים. כל אחד קיבל סף ומילא אותו בפסולת תוצרת הנופשים באילת. הדגים אולי נשמו לרווחה, אבל לשוניות האלמוגים והצמחים הייחודיים, הזבל גורם נזק חסר תקנה. הצוללנים רואים את ההרס במשך השנים. פה אנחנו לא רק מלכלכים, אנחנו גם הורגים, אנחנו פוגעים. פוגעים במערכות מאוד מאוד עדינות של חיים, של אלמוגים, פשוט חבל. מבצע הניקיון אתמול הוא חלק מאירועי יום הניקיון הבינלאומי, שבו משתתפות יותר מ-120 מדינות. בעולם נאספו כ4 מיליון טונות של פסולת. כאן בארץ היה תורו של חוף אילת. מועדוני הצלילה, משרד להגנת הסביבה ועמותת צלול נרתמו כדי לנסות ולהציל משהו מהנכס התת-ימי הזה.